טוב, הורים, תלמידים, מורים ואורחים יקרים, ברוכים הבאים לחוג עמנו את טקס חנוכת המגרש החדש של בית ספרנו. פתחנו בתזמורת בית הספר בניצוחה של אלנורה, המורה של תוכנית קרב. בטקס חגיגי זה נברך ונאמר תודה לראש העיר על השיפוצים הנפלאים בבית ספרנו. אנו מתכבדים להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת מיכל קרקוב, לשאת את דברה.